לטפל. כמה בבקשה. טוב, אני מסר תנחומים ומתפללים לשלומם של הפצועים. הפיגוע הזה הוכיח עוד פעם את התפיסה של נשק מציל חיים. אתם יודעים, בחודש האחרון יש עליי כל מיני ביקורות, למה מדיניות רחבה מאוד של חלוקת נשק. תראו שנשק מציל חיים של אנשים. אני לא רק שלא יתר לביקורות, אלא אני ארחיב ואגדיל את המדיניות שלנו לאפשר לאזרחי ישראל להתחמש. הנשק הזה מציל אנשים. יש לנו משטרה עובדת קשה מאוד, שוטרים, מסורי נפש, הם לא יכולים להיות בכל מקום ומקום. ויש לנו כאן אזרח שהיה איש ביטחון בעברו, שמציל חיים של אנשים. בלי הנשקים הללו, מי ישורנו? ואני אומר עוד דבר אחד, כלפי הטרור, לא במצמוצים ולא בדיבורים, אלא רק בקו נחוש. ככה צריך להיות בעזה, כך צריך להיות בלבנון, כך צריך להיות עם כל הטרוריסטים. הטרוריסטים לא מבינים שמדברים איתם, הטרוריסטים לא מבינים שממצמצים להם. קו נחוש, אפס סובלנות, מלחמה עד חורמה להשמיד אותם. תודה.